שלום, אני עדי. אני רוצה לספר לכם קצת על החיים שלי ולראות איך כל מיני דברים קטנים ואיך כל מיני מוצרים מאוד זמינים ומאוד שמישים עוזרים לי להעביר את היום. כשאני קם בבוקר, הדבר הראשון שאני עושה, אני לוקח את הספל הזה. זה ספל שאני מאוד מאוד אוהב ואני שותה איתו כוס קפה. הקפה עוזר לי להתעורר. מה אתם עושים בבוקר? אני אוכלת קורנפלקס. קורנפלקס מעולה, גם קורנפלקס זו דרך שאפשר בעזרתה להתעורר בבוקר. טוב, אחרי שקמתי וכמובן התלבשתי, מה שאני עושה, אני נוסע לעבודה. אני נוסע בעזרת רכב שעוזר לי להגיע ממקום למקום. איך אתם מגיעים לבית ספר? באוטובוס. באוטובוס, באמת, איזה יופי. האוטובוס באמת הוא כלי תחבורה מאוד מאוד נוח, נוסעים בו הרבה אנשים יחד, והדבר הזה חוסך לנו מה? זמן. זמן, נכון, מה זה עוד חוסך? דלק. דלק, נכון, ואז אם אנחנו משתמשים בפחות דלק, אז יש גם פחות זיהום אוויר. טוב, אז הגעתי לעבודה, הנה, שמתי את כל הדברים שלי בתיק. התיק באמת עוזר לנו לארוז את כל הדברים, ומאפשר לנו להסתובב ולהגיע ממקום למקום בנוחות. ובדיוק קיבלתי טלפון, ובשיחת טלפון אז מספרים לי על איזושהי פגישה שאני צריך לעשות. אז אין שום בעיה, אני אקח את היומן שלי, וביומן אני אכתוב את היום ואת התאריך של הפגישה. אתם גם כן כותבים פגישות? כן, אני כותבת. כותבת? איפה את כותבת? ביומן? לא, אני לא כותבת ביומן. כותבת באייפוד. באייפוד? באמת? אפשר רגע את האייפוד שלך? רק רגע. מעולה. תודה. אז באמת יש לנו כאן את האייפוד הזה, ובאמת באייפוד הזה אפשר כמובן גם, אתם מכירים אותו, יותר טוב ממני אני מניח, אפשר גם לכתוב פגישות, לעשות עוד דברים. איזה עוד דברים אפשר לעשות עם האייפוד? לראות סרטים. לראות סרטים, לשמוע מוזיקה, מעולה. אז המון דברים שהמוצרים סביבנו, אנחנו בכלל לא חושבים על זה, כמה שהמוצרים האלה פותרים לנו בעיות ועונים על צרכים מאוד מאוד בסיסיים.